אומר הזוהר הקדוש, אסתר הייתה שולחת שדה לאחשוורוש. היא אף פעם לא הייתה הולכת, אף פעם לא הייתה הולכת לאחשוורוש. ורבנו הארי מסביר יותר בעומק הדבר, מה זה נקרא הייתה שולחת שדה לאחשוורוש. הזכרנו את זה לפני שבועיים. אסתר, מסביר רבנו הארי, כל אדם מורכב משני חלקים. כל אדם יש לו חלק הנשמה האלוקית, שאנחנו מודים על הנשמה הזאת בבוקר, אנחנו אומרים אלוהי, נשמה שנתת בי תאוריי, אתה וראתה, זה נשמה אלוקית שהקדוש ברוך הוא נתן לכל יהודי, אבל מצד שני, הקדוש ברוך הוא הרכיב את הנשמה הזאת עם גוף, עם גוף ועם נפש בהמית, והגוף והנפש הבהמית, שם כותב רבנו הרי הקדוש, בעץ חיים, הגוף והנפש הבהמית זה שד, לכן החיים שלנו זה הדבר הכי קשה בבריאה, למה? אנחנו מורכבים ביחד, חלק אלוקה עם שד. מי יכול להסתדר בכזה דבר? לכן כל החיים שלנו נראים ככה. פעם אנחנו שדים, פעם אנחנו חלק אלוקה ממעל. אז זה מה שרבנו אמר. לפני הגאולה, אדם יהיה פעם הלך, פעם גלך. פעם אדם מלך, כי הנשמה האלוקית מירה בתוכו. אבל שעה אחרי זה, פתאום אדם יכול לעשות את השיגונות הכי גדולים בעולם. למה? כי השד התעורר, השד קם מאוחר. לכן בבוקר, מי שקם בבוקר מוקדם, יכול להתפלל, בנץ אפשר להתפלל בדרך כלל הרבה יותר ביישוב הדעת. אתם יודעים למה? אומרים מעלת תפילת הנץ. אז לא יודעים את הסוד. הסוד הוא שהשד לא אוהב לקום בנץ. השד רוצה לישון. כל פעם שאנחנו ישנים אחרי הנץ, זה בגלל שהשד ירדים אותנו. לא נתן לו לקום. אם אדם קם בבוקר, אז הנשמה האלוקית התעוררה. השד עוד לא קם. אולי הוא נתן ידיים עכשיו, אבל הוא עדיין לא עירני. אז אדם קם בבוקר מוקדם, אז הוא מרגיש שהוא בוער עד אין סוף. אז הוא אומר, זהו, להתבטל כל הרע בעולם, זה דבר שהיה פעם, זה היסטוריה. הוא לא יודע שעוד שעה השד הולך להתעורר. בשמונה בבוקר פתאום השד מתעורר והנשמה האלוקית, עכשיו היא תעיפה, היא קמה מוקדם, היא התפללה בנץ. פתאום בשמונה בבוקר אדם מוצא שהשד משתולל בתוכו. אז זה מסביר רבנו הארי הקדוש בספר עץ חיים, שאדם מורכב.